אני רוצה להראות לכם קוסמות. תסתכלו על היד שלי. אבל עוד רגע, לפני הקוסמות, שבת בקוזומל, בית חב"ד, מעל 200 איש, אני בטוח שהיה שם כל המפלוגות, כל הסגנונות, ישבנו ביחד כמו משפחה, התרוממנו מעל הדעות, מעל הכל, כי עם ישראל הוא עם אחד. אבל מה קורה? למה ברגעים קשים כולנו מתאחדים, אבל ברגעים טובים פתאום חילוקי דעות ובלגנים? התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. כל אחד חושב שהוא צודק. אין בן אדם שחושב שהוא לא צודק, שהוא עושה משהו רע. זה הפוזיציה, וכולנו צריכים להוריד טיפת האגו, ולחשוב על השני, איפה השני נמצא. לא להסכים, לחשוב, להוריד את האגו ולהתאחד. שימו לב לקוסמות. אם אני מחזיק את היד שלי ככה, אז לא כל האצבעות שוות, נכון? לא כולם באותו גובה. שימו לב מה קורה עכשיו. בום! כל האצבעות שלי באותו גובה פתאום. למה זה קורה? כשאנחנו מתכופפים, אז אנחנו נהיים באותו גובה. כשאנחנו כל אחד מתבצר בעמדתו, אז אנחנו לא באותו גובה, אנחנו מתנסים אחד על השני. אז בואו, כולנו, נהיה שווים, כולנו נוריד טיפה, נחשוב איפה השני נמצא, מה הדעה שלו, לא חייב להסכים, וחייב להתאחד. עם ישראל חי. יס! Yes!